תודה רבה לשר המדע. אנחנו, מכיוון שאנחנו קצרים בזמן עם כל הדחיות, אני אתן איזו פתיחה של 2-3 דקות ונעבור ישר ללב העניין. הנושא הוא כמובן חדשנות, ומתוך החדשנות בחרנו הפעם שני נושאים שאנחנו, הראשון שנדון בו יהיה רובוטיקה, השני יהיה חלל, לא נדון בנושאים אחרים. זה שני תחומים שהייתי אומר שבאחד מהם, בחלל, כבר יש לנו תוכנית לאומית שהיא במידה רבה מאוד הייתה יוזמה של המועצה הלאומית למו"פ. תוכנית לאומית שהיא בהתנעה, אנחנו עוד לא לגמרי אמרנו, אנחנו עוד על כאן השיגור, אבל היא בהתנעה, ובנושא הראשון שנפתח בו ברובוטיקה, אנחנו מתכננים לשכנע את הממשלה, כן, המנדט של המועצה הלאומית למחקר ופיתוח, הוא להמליץ לממשלה באמצעות ועדת השרים למדע וטכנולוגיה. המנדט הוא להמליץ על מדיניות המו"פ האזרחי. אנחנו מתכננים להביא השנה את ההמלצה להפוך את הרובוטיקה לתוכנית לאומית, ובשני הנושאים האלה אנחנו נדון. עכשיו, יש נושא שלא נדון עליו הפעם, דנו עליו בשנים הקודמות, זה כל נושא הסייבר, שכל מי שקורא עיתונים ופותח כל יום את העיתון יודע שזה דווקא די הצליח לנו, הדבר הזה, בין היתר גם בגלל שראש הממשלה באופן אישי, אני חושב, מגלה בזה עניין, אז זה יותר קל בחיים, וכל דבר ככה זה יותר קל בחיים, אבל ברמה לאומית, אנחנו הצלחנו להגיע למצב שאנחנו כמעט 10% מהשוק העולמי בסייבר, שזה לא דבר שאנחנו רגילים עליו בשום תחום אחר. ואנחנו מתכוונים, יש לנו תוכניות זדוניות להגיע לדברים דומים גם ברובוטיקה וגם בחלל. אחד כבר בהתנעה החלל, אחד עוד לא. אני רק, משפט אחד אני אגיד שאנחנו דנים בנושאים האלה ורוצים להמליץ להפוך משהו לתוכנית לאומית, אנחנו מסתכלים בדרך כלל לא רק בהיבט המדעי-טכנולוגי, אלא בהיבטים רחבים כמו היבטים חברתיים, גם השר הזכיר פה בפתיחה כמה היבטים שהם צריך לדון בהם, להסתכל עליהם, כמו העניין המגדרי ודברים כאלה, ילדים שהולכים או לא הולכים ללמוד 5 יחידות במתמטיקה ובסוף אנחנו צריכים אותם כמעט לכל דבר שאנחנו רוצים לעשות בחיים. ובהקשר הזה, ובזה אני אסיים, אביא אנקדוטה אחת, אבל היא מאוד מסמלת. לפני, אתם יודעים שבריטניה הייתה המדינה השלישית בעולם ששיגרה לוויינים לחלל, אחרי כמובן ברית המועצות וארצות הברית, וסגרה את סוכנות החלל שלה כי היא החליטה שמספיק לה שיתוף פעולה עם האמריקאים, ופתחה אותה עוד פעם לפני שלוש שנים כבר עברו, פתחה אותה עוד פעם אחרי ועדה לאומית, כמו שהבריטים יודעים לעשות ספר לבן כזה, שהמליצה לפתוח את זה, והנימוק הראשון בספר אומר שהחלל נמצא אחד משלושת הגורמים שהם הכי מושכים נוער לעיסוק במדע, במקצועות הקשים, מתמטיקה ודברים האלה. הבא אומר לילד, בוא תלמד פיזיקה ומתמטיקה, זה לא מדבר לליבו, אתה אומר לו חלל, אסטרונאוטים, ישר הדמיון נמצא. ומה הם שלושת הגורמים שהוועדה מצאה שם שהם מושכים ילדים? זה חלל, זה רובוטים, אפרופו רובוטיקה, אני כבר עושה לך חלק מהדרך, רובוטים ודינוזאורים. אל תשאלו אותי למה, אבל זה נמצא בזה, וכל מי שיש לו ילדים הולכדים בגיל המתאים יודע שזה באמת מושך את הילדים. לכן אני תמיד אומר עכשיו בתור, אני מדבר בכובע של יושב ראש סוכנות החלל, וזה במשרד המדע. החלום שלי זה לעשות חללית רובוטית שנראית כמו דינוזאור, להנחית אותה לירח, וזה אנחנו ניקח את כל הקופה. בשביל לא לבזבז יותר זמן, אנחנו נפתח את המושב הראשון ברובוטיקה. חיים רוסו, מי שהיה סגן נשיא אלביט עד לאחרונה, והוא חבר המועצה הלאומית למו"פ.